يستطيعون أن يدافعوا عن أنفسهم إلا أن يجعل أحدهم من نفسه قنبلة بشرية. آخر تأديب كان تأديب هتلر، استطاع أن يعني يوقفهم عند حدودهم. זהו שייח יוסוף אל-קרדאווי, מנהיג רוחני של תנועות חמאס והאחים המוסלמים, שקורא להשמדת היהודים כולם ולהוצאה להורג של כל ההומוסקסואלים. הם סواء وبعضهم قال نرميهم من حالق زي ربنا ما عمل في قوم لوط وبعضهم قال نحرقهم. ומי שמחכב בתוכנית הלימודים במשפטים של אוניברסיטת תל אביב בתור מומחה למשפט. אין מקום באוניברסיטה הישראלית ללמוד מהכתבים של אדם שמצדיק את השואה, שעדיין היום ב-2017 קורא להשמדה של יהודים.